עבדנו אז על תקליט בשם דרכים. משה לוי, שעשה את גבר הולך לאיבוד, היה 2-3 בלילה, אתה יודע את זה? ואני שכבתי על הרצפה, הייתי נורא עייף, והוא חיפש את הליין הזה. ואז הוא פתאום התחיל את אלטון ג'ון. לא, את הליין. Sorry seems to be the hardest word. אחרי הכל עדשים, לא רק בשר אדם, עוד אישה קיים, אבל עדשים קיים, והוא עטוף מילים ומנגינה, קצת קצב מסוים, אחרי הכל. עכשיו עדשים קיים, לפעמים שקר לי בשקט מתיישב לי איתה כל הלילה אני שם בליבי לי אני שם לי אחרי הכל עד שיר עד שיר כתב כל המילים שהלכה כל המילים שאת לחשת שיר עכשיו לחשת אוהבת ועוד מה שחשתי מילים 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 אני קרוב בשיר כמו אנשים באהבה נפתח ונסיים במה ונסיים במי אולי בה אולי בי אולי במי מי אחרי הכל עכשיו השיר שלי
נשאר חיים, אבל נשאיר קיים, נשאיר קיים.